שלום, שמי רבית ואני מדריכת למידה בתנועה בשיטת OCO ומחנכת בכיתה א'. נכון הרבה פעמים ילדיכם נתקלים בקושי בקריאה? החלטתי להראות לכם טעימה פשוטה מלמידה חווייתית בתנועה. למשל, במקצוע השפה. לפנינו טקסט שהרבה מילדיכם נתקלים בו בכיתה א'. בכל פעם שנשמע את השם דן, נצטרך לבצע פעולה של מחאת כף. ובכל פעם שנשמע את הצליל א', לרקוע ברגליים. מוכנים? אני אדגים לכם. דן אכל בננה. תמר אכלה אננס. דן שאל, טעים לך? תמר ענתה, טעים. אבא אמר ילדים בריאים, וילדים שעדיין אינם במצב של רכישת הקריאה ואינם יודעים לקרוא בעצמם, ניתן להקריא להם את הטקסט ועדיין לבצע את הפעולות של מחיאת הכף והרקיעה ברגליים. אז אנחנו אקדמיית ורטיים. חפשו אותנו בגוגל, אפשר גם בשיטת OCO, בפייסבוק, באינסטגרם, והכי חשוב, תלמדו בתנועה ובכיף.